אנשים, כאן מתן, ואנחנו בעוד סרטון של קלאש רויאל. היום יש לנו אורח מיוחד שהוא חדש, קוראים לו ליאם, תגיד שלום. שלום. אז זוכרים את איתי מהפרק הקודם, הוא יסביר לכם על מה האתגר. תתחיל. שלום חברים. אני וליאם, בלי מתן, אנחנו הולכים היום לעשות את אתגר הרייג' שזה אומר... שקט. אני פשוט אצפין מלא ג'יינטים על המפה וליאם ישים הרבה רייג'. אני אהרוג לו את הבניין המרכזי ואז כל הלמברג'קים יזרקו את הרייג' שלהם ויהיה רייג' אפקט. אוקיי, ליאם בוא תזמין אותי. טוב, אני אזמין אותך. הזמנת אותי? הזמנתם הוא יזמין אותנו בלג'נדרי. אופלה, הם היו רואים את הארנה היפה. לא נורא. טוב, כמו שאתם רואים הוא ב-3,819, זה משהו בארנה הזה. זובי, בארנה 11. ליאם, אני אתחיל להוריד לך את הבניינים. ואני צריך להשאיר לך גם הרבה, קצת על הבניין. אני למברג'ק. בוא נעשה משהו יפה. הנה. יאללה, למברג. שים רב. שמתי דאבל רייג'. ראיר. כן. מה רייג'? רייג'. לא צריך רייג'. לא צריך, אני מוריד לו. ליאם, רוצה לראות משהו יפה? לא. אוקיי, אז אני אעשה את זה. אני. מה פריז, איתי, מה פריז? עושים לך פריז. נכון, כדי שאני אוריד לך קצת מהבניין הזה. קצת, תוריד לי מלא. נו, זה טוב. קצת. הפריז הזה לא היה טוב. אז כן, אחר כך אני אשיג גם עוד משחק אחד באמצע הסרטון, אולי אני אשיג. זה האמצע. די, מתן, די. סתם, אולי יהיה תיבת הלוואי, מי יודע? ליאם, תראה משהו יפה. אלוהים יודע. עוד רייג'. די, אבל למה? די כבר אתה, מתן. מה, עכשיו אם יהיה לי? מתן, תהיה בשקט. פותח לי את הלג'נדרי צ'סט והאם הייתי... ליאם, אז לא, רגע. אני מחכה ללמברג'ק. אבל איפה אתה שם את הקולקטור? כן, תראו איזה משחק נגדיר. מה נדיר, אנחנו עושים לקולקטורים. מה? בסדר, אני צריך להשאיר לך איזה 100, אמרתי לך. נו, לא יוריד לך, אבל... או 300 או משהו. לא, וואי. היית שם אותם על הג'יינט, ליאם. למה? אני מחכה ללמברג'ק. תשים אותו על הג'יינט. למה? מה, אתה למברג'ק? כן. לא. אבל הוא יהרוג לך את הבניין. הוא לא. כן, יוריד. בסדר. אין, מישהו רואה. יאללה, מה? ליאם, אני שם. מישהו רואה אתכם. באמצע. רגע, אני קצת מוריד לך את הבית עם פיירבול. אני יכול לגולדן. כן, מה אתה מתלהב? אבל עכשיו אולי אני אשים. וואי, כמעט זרקתי לך פיירבול על זה, ליאם. על מה? קולקטור? כן. כן, גולדן גרוע מאוד. שונא גולדן. והחברים שלי תמיד יוצא גולדן מלג'נדרי, זה מעצבן. גולדן מלג'נדר. ליאם, כמה פיירבול מוריד? לג'נדרי מגולדן. ליאם, תראה איך נשאר לך 40. וזה מעצבן. יוצא להם מלג'נדרי. איך אתה יודע? כי בדקתי כמה זה מוריד. יואו, רואים, מה אתה בודק? מה הוא אמר עכשיו? אני גם יכול לשים לך זאפ תכלס. תכלס. אז נשים את זה גם יותר מהר. כן, נראה לי צופים מהקלאנט שלי, כי אמרתי לפני שבוע. כן? בטח הם לא מבינים איזה אתגר זה, כי זה לא כזה אתגר מוכר. הם מכינים אותי לדעה, למה לא זה? אתה רוצה להתחיל? לא. או ג'יינט צ'סט. או ג'יינט. איזה ג'יינט. שים עוד איזה 2 קולקטורים וזהו. לא שמתם באותו זמן. רגע, אל תתחיל את הלמברג'. אני קודם צריך להתחיל למלא רגע, אין לי סייקל. די, מה אתה נוף ממנו? זוז, נו. תראה לי. זוז, נו. לא, אל תתחיל. אל תתחיל, ליאם. אבל אין לי כלום. יש לו רק פיירבול, זהו. יופי. תהיה בשקט עכשיו. לא אתה. אני? כלום, הלמברג'קים. ליאם, הם הורידו לי את הבניין הראשי. ליאם. אז שימו לב, סקלטון. מה סקלטונים? רייר. מה ריי. ריי. שקט. מה פריז? לא, הוא הוריד אותו. זה אולי אתגר הג'יינט פיצה לשים עכשיו? ולא הלמברג. תתחיל להצפים, ליאם. אתגר הרייר. וואי, ליאם, אסור שהם יורידו לך. אתגר הרייר. מה? לא. פיצה לה. טוב ליאם. פריז. מה פריי? אתה אכלת לי? אוכלת לי. זה רבע לי בקלאון. נו, מלא, ליאם. מלא נו. אין, אני לא מספיק טוב, אני עושה זאפ. לא, אל תעשה זה. אני חייב זאפ. שם לו לבניין הגדול. תראו, הופ.
כל הרייג' ריפ! אוי, כמה רייג' מה אתה ניצח אותך? איזה מספר? הלו. מה? אז נו, אז עכשיו אנחנו... לא, אני עושה משחק אחד. אני עושה משחק אחד. כן, בסרטון. מה אתה יכול לשתף את המשחק שלך בזה, בקלאן? אני יכול לעשות את ה... כן. תשתף, עוד מעט תראה את המשחק שכאילו, מה אתה מסע עם ליאם זה, אני שיחקתי לו, עשינו את זה גם הרייג', תראה. בקלאן, אבל הנה עשיתי. רייג', כאילו... בקלאן. טוב, אז כן חברים, אני עכשיו משחק. יש... אולי יצאתי בטובה, מי יודע, מי לא. ומאחלים לי בהצלחה. בהצלחה. אני אצפה בחדר פייסבוק. יאללה. תצפו בי. אני עוצר את הסרטון לרגע. עצרתי. אז כן חברים, תראו. את האמת זה שוויון. אוי לא. לא טוב. אוי לא חברים. זה לא טוב לוטור. זה לא טוב. כן, כעיקרון צמוד מאוד. צמוד. ליאם תצפה בי. 5 שניות. טוב, תצפה בי. ליאם תצפה בי. איתה, איפה יש לכם? אתה הולך? אה? אתה הולך? כן. יאללה ביי. ביי, תצפה בי. אני לא. יכול שאני אתחיל משחק, אז תצפו. לא, תצפה בי. אני מתחיל. כן, חברים, עכשיו אנחנו בסרטון בעת המשחק. כן, וואו, טובים. למרות שהיינו יכולים לעשות עוד. למה הוא וחברים, הולך? אני רק רוצה להגיד, זה מקליט? תודה לקפטן אברי כדור, שראיתי את הסרטון שלו. כן, זה האתגר הוא סב ממנו. שלך. הוא הנוסף הוא שלי. עשה איזה וואט דה פאק קילר. מה דפק כאילו? אני רשום אליו. כן, חברים, תראו את הגובלין ברל, יואו, איזה וואי, קרב. מתן, אתה חייב לעשות סרטון על משהו שנעשה בקלאן באתי לצמים. רוצה? גובלין ברל, לא, בקלאן באתי. רוצה אני ואתה? גם אני עושה את זה עם עומר. קלאן, רוצה בסרטון? בסדר. גובלין ברל מירר קלון. כן, אבל תקשיב, שמישהו היה נגדי, הוא עשה לי את זה, ובשנייה הוא קרא אותי והובלתי עליו 2-0. נכון, בקלאן באתי עליכם. כן, עלינו. כן, חברים, תראו, אני מוביל. כן, 1-0. כן, אז חברים, 1-0. וואו, תראו את הליד ברברים. עכשיו גומלין ברל, הוא רמה 10 ואני קורא אותו.